לכו נרננה על אדוני, נריעם לצור ישענו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נהריע כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ. ותועפות הרים אלו, אשר לא הים והוא עשהו, ויבשת יעדה יצרו, בואו נשתחווה ונחרם, נברכם לפני אדוני עושנו, כי הוא אלוהינו, ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו.

עם טועה לבב הם, והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבואון אל מנוחתי.